פרק למד א'. ופלישתים נלחמים בישראל, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חללים בהר הגלבוע. וידבקו פלישתים את שאול ואת בניו, ויכו פלישתים את יהונתן ואת אבינדב ואת מלכישוע בני שאול. ותכבד המלחמה אל שאול, וימצאוהו המורים אנשים בקשת, ויחל מאוד מהמורים. ויאמר שאול לנוסח אליו, שלוף חרבך ודוקרני בבה, פן יבואו הערלים האלה ודקרוני והתעללו בי. ולא אבה נוסח אליו, כי ירא מאוד, ויקח שאול את החרב, ויפול עליה. וירא נוסח אליו, כי מת שאול, ויפול גם הוא על חרבו, וימות עמו. וימות שאול ושלושת בניו ונוסח אליו, גם כל אנשיו ביום ההוא יחדיו. ויראו אנשי ישראל, אשר בעבר העמק ואשר בעבר הירדן, כי נסו אנשי ישראל, וכי מתו שאול ובניו, ויעזבו את הערים וינוסו, ויבואו פלישתים וישבו בהן. ויהי ממוחרת, ויבואו פלישתים לפשט את החללים, וימצאו את שאול ואת שלושת בניו נופלים בהר הגלבוע. ויכרתו את ראשו, ויפשיטו את כליו, וישלחו בארץ פלישתים סביב לבשר בית עצביהם ואת העם. וישימו את כליו בית עשתרות, ואת גבייתו תקעו בחומת בית שן. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול. ויקומו כל איש חיל, וילכו כל הלילה, ויקחו את גביית שאול ואת גביות בניו מחומת בית שם, ויבואו יבשה, וישרפו אותם שם. ויקחו את עצמותיהם, ויקברו תחת האשל ביבשה, ויצומו שבעת ימים.